שלום ובוקר טוב, גנרלים וגם דוב, עיזבו אתכם ידיעתכון. המונדיאל אצלנו וזו משימתנו, לתת ללוסיה ניצחון. אל תדאגו כי מסי לא ישחק הרבה, יהיה לו זמן איכות עם ודים בקקבה, וכל שופט יודע שהחוקים ברורים, רוסיה מנצחת או כיתת יורים. יוצאים להתקפה, כובשים את האצטדיון, במונדיאל הזה אנחנו בשלטון, זה המגרש שלנו אז לא להתלונן, אם הרוסיה מחכה לגביע מהבן. יפספס ויבט לתוך עמוד, כי אם הוא לא